טוב, אז תודה רבה אוריאל. עכשיו, אז התמקדנו טיפה בחלקים של מתכנתים ושל הגישה שלהם לקוד פתוח, ועכשיו הייתי רוצה לשנות רגע את הפרספקטיבה. המטרה המרכזית של פרויקט דאטאבוס זה לאפשר מידע גם לגופי ממשל, גם לגופים פרטיים, גם לעמותות, חברים שלנו בעמותות אחרות. ואם לאורך הדרך דיברנו על החשיבות אפילו, אני אזפזפ רגע לשקף של אקונומט, שזה מגניב, כן, דיברנו על העניין של להגיש תלונות ממשרד התחבורה, או אפילו להגיש תביעה קטנה, כן, אז עמותה שמתעסקת הרבה בנושא הזה ונעזרת בדאטאבוס, עמותת 15 דקות, הייתי רוצה להזמין את זוהר, שהיא סמנכ"לית בעמותה, לספר טיפה על החוויה שלהם מהעבודה עם הכלים שפותחו עד עכשיו, וגם קצת לשמוע ממשתמשים על מה תרצו הלאה ואיפה בעצם דברים הולכים בתקווה להשתלב. אז שלום, ערב טוב, אני זהר גליל מעמותת 15 דקות. וכמו שנועם הציג, אנחנו עמותה שבעצם מייצגת את ציבור הנוסעים והנוסעות מול מקבלי החלטות בתחום של תחבורה ציבורית, ובעצם על ידי ייצוג ציבור משפרים את התחבורה הציבורית בישראל. ושנים המקור ידע שלנו, שואלים אותי על פירוש השם 15 דקות, אז אולי אני אתחיל אפילו שלב אחד קודם של איך שהתחלנו, זה שהייתה קבוצה של פעילים שרצו להגיע מהבית שלהם לתחנה המרכזית בירושלים תוך 15 דקות, כמו שהיה לוקח ברכב הפרטי, כשהקו האוטובוס היחיד שהיה להם באותו זמן לקח שעה ורבע. אז הם הקימו את ההתארגנות שהם קראו לה 15 דקות, וכך נולד קו 15 שהוא הקו אחד הכי תדירים בארץ היום, ובעצם משם המשכנו, הבנו שזה צורך הרבה יותר גדול מאשר רק קו 15 והצורך של אותם תושבים, וגדלנו והתפתחנו, עברו מאז יותר מ-10 שנים. וכמו שהתחלתי להגיד, בעצם הקשר שלנו והייצוג ציבור תמיד התבסס בהתחלה על איזשהו מוקד פניות ציבור שאנחנו מפעילים, שבו אנשים פונים אלינו עם כל מיני צרות ובעיות, תקלות שהם נתקלו בהם לאורך הדרך, כמו אלה שציינת, ומתייעצים איתנו מה לעשות איתם, ומתוך זה היינו מנסים לזהות איזשהן מגמות חשובות, אבל בשנים האחרונות, ובאמת באיזושהי קורלציה עם ההתפתחות שלכם בהנגשת הנתונים, הבנו עוד כמה נתונים הם מקור ידע חשוב שעוזרים לנו לשקף תמונה גדולה יותר של המגמה. שאנחנו פוגשים מקרה קצר, אפשר להסביר אותו על ידי נתונים בצורה הרבה הרבה יותר טובה, ו הסדנה וכל המקורות שהצגתם פה הם כלי מאוד מאוד חשוב לזה. אנחנו עושים דוחות תקופתיים, מפרסמים אותם בתקשורת, מפרסמים אותם מול מקבלי החלטות, גם ברשויות המקומיות, גם מול הממשלה והכנסת כשצריך. והרבה פעמים הדוחות משתמשים גם בנתונים של הסדנה, זה מקור מאוד מאוד חשוב, במיוחד ההקלטה, מה שדיברתם, בעצם המאגר של המידע שמאפשר לזהות מגמות לאורך זמן ושינויים ושיפורים וגם התדרדרויות, וזה משהו שאין משום מקור אחר כרגע, אפילו חברות מסחריות שיש להן איזשהו אינטרס לאסוף את המידע הזה לא עושות אותו ברמה שהסדנה עושה, אז זה באמת מקור מאוד מאוד משמעותי. ולגבי התלונות שדיברתם עליהן, ממה שאנחנו יודעים, לתלונות יש הרבה משמעות גם מבחינת האכיפה. בעצם
גם למשרד התחבורה יש הרבה מהנתונים ויכול תיאורטית באופן אוטומטי לאכוף בעצמו, הוא לא חייב, הם לא חייבים שאנחנו נתריע להם את זה, והם גם אוכפים באופן אוטומטי, אבל הקנס האוטומטי הוא הרבה יותר נמוך מקנס שהוגשה לגביו תלונה, ולכן מאוד משמעותי המנגנון של התלונות שיצרתם, ובאמת הרבה תלונות נתקעות בדרך בגלל שדות חסרים. ולגבי התביעות שדיברתם, אז היום זה קצת יותר מורכב לעשות תביעות, אפשר להתייעץ איתנו על זה באתר או במוקד, אבל אנקדוטה האחרונה זה שהמנכ"לית שלנו, עוד לפני שהיא הייתה מנכ"לית שלנו, הגיעה אלינו בפעם הראשונה בתור נוסעת תחבורה ציבורית מתוסכלת, וליווינו אותה בתביעה קטנה מול החברה המפעילה אכזבה אותה שוב ושוב, ובעצם יחד עם הסדנה הצלחנו לאתר בדיוק את המקרה, את המקרים, היו לה מספר מקרים, להראות את התופעה, לתת תוקף גם לתחושה שלה שהמפעילות לפעמים מבטלות, והיא זכתה פעמיים בשתי תביעות שונות, וזהו, כמה הצלחות שבעצם יש לנו ביחד. אז מדהים, תודה רבה. אז בעצם אני חושב שמשהו מדהים שאפשר לקחת בעצם מתוך השיחה הזאת פה, זה שמתוך פרויקט כזה של לקחת נתונים, להוציא אותם, להנגיש אותם, מחר זה יכול להגיע לאיזושהי עירייה, או להגיע גם לשולחן של הכנסת, או להגיע לאיזשהו אזרח, והשמיים זה הגבול לכמות הטוב שזה רק יכול לעשות ולעודד. הייתי רוצה בעצם כחלק חלק מהמטרות שלנו בעצם בעיקר בתור גוף פתוח, עמותה פתוחה, לשתף את הציבור ולשתף עוד ארגונים ולשתף עוד כמה שיותר, גם להבין ולאפשר פניות ולאפשר כיווני פיתוח. הייתי רוצה להזמין את אור, כן?